מתכבדים בזאת לפתוח את ישיבת פרלמנט הילדים של הרצליה. התפקיד שלנו זה לייצג את ילדי בית הספר ולהבין מה הם רוצים לשפר ולשמר בהם. ככה ילדים יכולים להביע את הדעה שלהם. אנחנו בעצם מייצגים אותם. אני קודם כל רוצה לברך אתכם חברי הפרלמנט על הרצון שלכם להיות מעורבים במה שקורה בעיר וגם לפעול כדי לחולל שינוי ויחד נהפוך את הרצליה לעיר שנעים לגור בה. הבאנו לתלמידים סקרים והם ענו עליהם באופן אנונימי. ובמפגשים שלנו אנחנו דנים על הנושאים שהועלו בסקרים. אנחנו מצפים שראש העיר יקשיב לבעיות של התלמידים ויוכל לשפר את העיר בעקבות בקשות שלנו. למעשה אנחנו מאוד רוצים לעבוד על החיבורים. אנחנו מאוד רוצים שבאופן טבעי הילדים מכיתות ו' שיספגו במסגרת הפרלמנט את הערכים ואת המיומנויות להוביל ולהנהיג, באופן טבעי ייבחרו אחר כך, ירצו להיבחר וייבחרו אחר כך להיות חברי מועצת הנוער העירונית. אני רוצה להודות קודם כל לאנשי העיר המדהימים שבאמת הצליחו להגשים חלום שהתחלנו לחלום אותו בשנה שעברה טובה, ואני במשרד החינוך ישבנו וחלמנו. אני שמחה שיש לי את הזכות לעבוד בעיר כמו הרצליה וגם לגור בה, עיר שמשקיעה בתלמידים, נותנת להם להיות פעילים ולקחת חלק בתהליכים דמוקרטיים. אני חושבת שהילדים של היום שכל כך מסורים לרעיון של נתינה, שיפעלו מתוך אהבה לאדם, הם אלה שיהיו מסוגלים להיות המנהיגים של מחר. זה לא מספיק שרק הילדים יעשו את זה ורק הילדים יבינו למה זה חשוב. אנחנו צריכים להעלות את השינוי הזה גם למעלה. בדיוק אני יושבת עם אבי, ואנחנו מנתחים את הנתונים. אנחנו עובדים על כל התוצאות של כל הילדים מהרצליה, ובודקים ורואים איזה בית ספר, אם יש איזה מקום לשינוי, אם יש מקום שצריך לשפר.